שלום וברכה מוריי ורבותיי, יום חמישי, היום של שלום הבית שלנו, והנה שאלה שלכם. מה עושים כאשר בן הזוג אינו מוכן לשים מסכה? לא מוכן לעטות מסכה על פניו בימים קשים אלו, גם כאשר הוא בציבור וגם כאשר הוא קרוב לבני אדם החשודים, כמו כולנו, במחלת הקורונה בתקופה קשה זו. שאלה שנייה, איך ניתן לייצר את מידת הסבלנות כאשר היא כבר נגמרת, אבל לחלוטין? אני מבין שהשאלה היא בעד טליה. השאלה השנייה קשורה לשאלה הראשונה, כי כאשר רואים את בן הזוג מתעלם מהנחיות מפורשות ומסכן את עצמו ואת הסביבה ואת בני משפחתו, הסבלנות נעלמת ומתפוגגת מאליה. שימו לב טוב מוריי ורבותיי, חווי כמעט רגע עד יעבור זעם. זה לא נאמר על בני אדם, אבל זה בהשאלה שייך לכל אחד ואחד מאיתנו. בשעת מריבה, בשעת לחץ, בשעה שבן הזוג עושה את הטעות, בשום פנים ואופן אין מה לעשות. לא ניתן להעיר לו, לא ניתן לחנך אותו, ולהפך, חובה להתעלם. כי אנחנו יודעים שכל הערה בשעה קשה זו רק תגרור למריבה ולקשיחות יתר. אבל לאחר מכן, אחרי שהעסק נרגע, אחרי שחזרנו לבית, אחרי שישבנו יחד לארוחת ערב, כאשר האחד פונה לחברו, לבן הזוג שלו, ואומר לו, תדע לך שהיה לי מאוד מאוד קשה לראות אותך היום בלי מסכה. אני רעדתי מפחד כל הדרך. חששתי שאולי הישישה מימין או הצעיר משמאל חולים במחלת הקורונה והולכים להדביק אותך ואת כל הבית. רציתי לצעוק הצילו, אבל לא עשיתי את זה, כי הבנתי שזה לא הזמן. הבנתי שזה עלול לפגוע בך. המתנתי וחיכיתי בכאב, אבל זה מאוד כאב לי. אני מתחנן אליך. אם זה לא עקרוני אצלך, תעשה טובה לאנושות. שים עליך מסכה. אם זה עקרוני, אני מוכן לוותר גם על זה. ככל שנצליח לתאר את הרגשות שלנו, שלא בשעת לחץ וכעס, ושלא בשעה שבהם אנחנו באים לבן הזוג ואומרים לו, אתה עושה טעות, נגלה עולם חדש, נגלה אדם מתחשב, אדם אכפתי, אדם שאומר, באמת זה כל כך חשוב, למענך בלבד, אני מוכן לשנות את דרכיי. שווה לנסות, שווה גם להצליח. בהצלחה רבה לכולנו וברוכים תהיו.